פחות מחלקן של כל המדינות השכנות. ועוד אני מאמין שאנחנו הולכים סחור, שאין סיכוי שעוד מלחמה תעזור, ושכל הדיבורים על מאבק בטרור תחליטם רק להרשים את העולם הנאור. אני מאמין שרוב על השגיאה בחינוך, שסדר העדיפויות מוכרח להיות הפוך, שמשכורת הבכירים היא שערורייה, שצריך לפרק ולהזיז את הקריה. אני מאמין שאין פה שוויון, שהגזענות שבתוכנו תוריד את האסון, שאינו נתעשן לא נתחיל להבין, ספק אם נוכל לחגוג עוד שישי, וזה לא מזיז לאף אחד את התחת. עד שהם יתחילו להראות פרווחים, אני מאמין שחייבים בעתיקות נתנו בעקביות בפעילות תרבות, ואם יש בעיה את התקציב לבסט, תנו לי את הכסף אני ענווה. אז עמוס ערכים מלא תובנות, אוסף את עצמו מתחיל לעזור, מקים עמותות משתתף בהפגנות, מגייס את המשאבים מתברך את הפעילות, מתרגם ומסביר צריך ומה כדאי לעשות אחרת, כמה הפתרון נמצא ממש סביב הפינה, וכמה קל יהיה לשנות את התמונה. I'm gonna die.